עכשיו לסין, שיחה עם אריאל מרגלית, עיתונאי חדשות 10, בעקבות ההודעה הרשמית של ממשלת מלזיה על התרסקותו של המטוס, לכך שאין ניצולים. משפחות זועמות שם ומפגינות מחוץ לשגרירות מלזיה בבייג'ינג. אריאל מרגלית, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, ניר. מה קורה עכשיו עם המשפחות אחרי שקיבלו את ההודעה? תשמע, אני חושב שזה היה די מצופה כבר בשלב הזה. 17 ימים עברו והם לא קיבלו תשובות חיוביות. בשלב הזה באמת רק בודדים נתלו אור בתיאוריות קונספירציה מאוד מאוד מתוחכמות, ואלה פשטו כאן על כל הבלוגים בסין, אם תרצו נרחיב על זה מיד. וחלק פשוט הבינו שכנראה בשורות טובות לא יגיעו. כרגע מקבלות ליווי, פיצוי, כל ההליכים האלה שצריכים להיבדק ולעבור טיפול של הרשויות המוסמכות מטופלים כרגע. ובעיקר עצב וכאב מאוד גדול. אתה שומע ורואה כאן, בעיקר בטלוויזיה, זה קורה בשדה התעופה במלזיה, זה קורה במלון, לא רחוק מקואלה-לומפור, איפה שנמצאות המשפחות, זה קורה במלון בבייג'ינג, איפה שנמצאות עדיין חלק מהמשפחות. רואה אותם צועקים ואומרים בוכווי, בוכווי, סייצ'יווה ליבי ג'רדארלה, דברים כאלה, שזה אומר, זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, עדיין לא מצאו את חלקי המטוס. אז כמובן שקשה מאוד להאמין, אבל אחרי 18 ימים כמעט, זה היה די מצופה בשלב. אבל עדיין, אריאל, אנחנו רואים כל מיני תמונות של משפחות שטוענות שהייתה כאן איזושהי מערכת של הסתרה. נגד מי הטענות שלהם? מה הם טוענים בעצם? אני לא צריך להבין, כלפי ממשלת מלזיה, שמה? שמסתירים מידע? איזה מידע הם טוענות שיש? אני חושב שחשוב להבין קודם כל שהאזרחים הסינים חיים כאן תחת איזשהו מעטה של צנזורה מאוד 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 ברור ומאוד מאוד בוטה, ולכן הם נוטים לחשוב שגם במקרה הזה ממשלת מלזיה לא משתפת את המשפחות הרוסים בכל המידע שיש ברשותם. היו כאן תיאוריות לפיהן המטוס הופל על הים על ידי מטוסים של צבא מלזיה מכיוון שכוונות הטייס היו לחזור